זה בסדר שעושים כזה דבר, כזה טקס לזיווג הגון כאילו, והרבנית ברכה שם מאוד את הבנות, ועשו הפרשת חלה, והזכירה הרבה שם, שם השם, וגם סיפרה הסיפור שלה, של חזרה בתשובה של הרבנית, אני מתכוונת. ממש טקס ואורות, וממש הצגה שלמה. מה אומר הרב על דבר כזה? המילים האחרונות שלך הן הנכונות. הצגה שלמה. כן, ממש. אני מצטער שאני חולק על כל הטקסים האלה, טקסים, לא יודע מאיפה המציאו אותם. לצערנו הרב, יש כל מיני אנשים נצלנים שמנצלים את המצוקות של האנשים, וממציאים לנו המצאות. נכון שמצוות הפרשת חלה היא מצווה חשובה של אישה, ושלוש דברים נשים מצוות עליהם ביותר, כן. אבל זה כשאישה באה ורוצה לאפות, אבל לעשות מזה כל מיני טקסים. ממש. תחשבי שאנחנו רוצים עכשיו לעשות טקסים בחושך, נעשה. אני שמעתי גם יותר מזה, אני שמעתי שפעם אמרה להם שצריכים לעשות את זה עם דמעות. מה אני אגיד? לא, אני אגיד לך, הרבנים יראו ישועות ואנשים ילדו, ומי שלא... אני מכיר... ונשים שילדו גם בלי החלה הזו, ילדו בצורה טובה. הקדוש ברוך הוא מפוקד עקרות ופוקד נשים. הסתרה אימנו שהייתה עקרה, היא לא הלכה על ידי חלת בפרש החלות. ראינו את זה, תפילה אמיתית שבאה ממעמקי הלב, היא שווה יותר מכל הלצנות הזו. להפוך את כל מצוות התורה למין סגולה, זה גם כן דבר לא נכון. הרמב״ם כותב שמי שקובע מזוזה בשביל להינצל, להפוך אותו לסגולה, לא דיו שאין לו שכר על קיום המצווה, הוא הופך את המצוות התורה לדברים של מה וכך, לדברים של שפורטים אותם לפורטות. הרמב״ם כותב לגבי מזוזה, למרות שמרן הכסף משנה מסביר אותו ואומר שאין הכוונה שבאמת המצווה לא עוזרת, המצווה היא לא מגינה, אבל אסור לאדם לכוון לשם זה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות חלה, להפריש חלה בלי שום סיבה, בלי שום דבר. מה פתאום הופכים את זה לאיזה מין סגולה, מורידים את המצווה הנפלאה הזו לדיוטה התחתונה? ככה לא מתנהגים, לא לוקחים את המצוות והופכים אותם לסגולות. המצוות שלנו הן לא סגולות, המצוות שלנו הן נעלות הרבה הרבה יותר מכל הסגולות, ולכן אני לא חושב שדבר זה נכון. כן, יישר כוח לרב. הרב, אני מבקש שוב להדגיש שאנחנו נמצאים בשנת השמיטה, יש שאלות רבות בעניין הזה, וחשוב באמת להדגיש כמה דברים.